la première... את הקטע, את המשפט הראשון או השני. איפה גביתי תרצה לשבת? ליד החלון. תעזוב. מה אתה צריך להראות בשדה התעופה? כרטיס טיסה. נכון. אתה צריך להראות, מותחה, כרטיס טיסה ודרכון. אתה גם יכול לבקש לשבת או על יד החלון. עכשיו, סליחה, במטוס זה לא כיסא, זה מושב. אתה יודע שגם מושב, יש מושבים בישראל. איך אומרים מושב בצרפתית? Une ferme, une coopérative. אוקיי, אוקיי. אז מושב זה הכיסא במטוס. לא אומרים כיסא, אומרים מושב. עכשיו, אני יכול לבקש מושב על יד החלון, ואני יכול לבקש מושב אמצעי, באמצע, אמצע, או מושב שהוא במעבר. מעבר כי אנשים עוברים לעבור. אנחנו לא אומרים קולואר, אנחנו לא פסאז'. אוי, מעבר זה עושה פסאז'. כן, מעבר, והטייה, לקונג'וגזון של לעבור, זה עובר, עוברת. Que je suis sûr que bon, vous ça connaissez. Ça, vous savez, hein, l'avoir, c'est juste, voilà. C'est un verbe du Baal, très très simple. Voilà. Donc, tu peux demander un endroit, ou dans le passage, ou dans le milieu, ou l'yad al-halon. Où est-ce que tu aimes le chevet? L'yad al-halon. Comment tu as réussi à l'éradem? Comment tu as réussi à même l'ichon dans le matos? Même dans le matos. Ah, vraiment? Tu as mis un peu dans le matos, je suis nerdam. C'est parce que les tenudots. Ah, ok. התנודות מרדימות אותי. זה מנדנד אותך? זה כן, אתה רוצה. היה בוקול מורנה, יוצ'י, זה בוקול בקבילר. לנדנד זה... לא, לנדנד זה... בלונסה. סולה בלונסה. אתה לא יכול להגיד את זה למטוס. זה התנודות של המטוס. סביבו, בלודו. כן. אז... איפה גבירתי תרצה לשבת? זה ג'ון פסון כמו מפואר. תרצה? Et pas tirti. Ou wow. Madame, madame à moi, Girti, à Giveret Chelly. Ou tirti la chevet. C'est une sorte de vouvoiement. Non, non, non. Une sorte de kavod. Tirti. Non, tirti la chevet. Efa trot. Tu peux dire, elle peut une anche le kavod. Zola une anche le kavod. Non, qui c'est Begouf Shlishi. איפה היא תרצה לשבת? בטח. יכול להיות, אני לא יודע, אבל אתה יכול להגיד את זה עוד איפה את תרצי לשבת, איפה הגברת תרצה לשבת. זה, אתה צודק, אני לא שמתי לב, אבל זה עניין של... אולי כבוד, כי אני לא חשבתי על זה. זה עניין של כבוד. זה רק... לא מדברים ככה בעברית מדוברת. נכון, אבל בדרך כלל לא אומרים גבירתי. גבירתי זה ממש... כי הם נמצאים כאן... משלב שפה מאוד גבוה. נכון, כי יש פה... אני עוד לא תחיו. כי יש פה לקוח, יש פה מישהו שמשתמש בשירותים של שדה התעופה, וצריך לדבר איתו... או איתה יפה, בצורה... אתה אומר, בשירותים, לסרוויס. לסרוויס, כן. פליטולט. לא, לא, לא. בגלל. ואוסי, זה פי אקספרי אוסי פור לימור. אני חושב שהוא יפה ורמון... זה פר הימור, כי זה אקספרי מהמציפה... אני אף פעם לא שמעתי מישהו שככה מדבר בשדה התעופה. זה יפה ורמון אפון למק... זה חלק. Le, comment dire, l'hôte d'accueil qui accueille avec une grande politesse. Okay. Ça participe de l'humour. Vous voulez suivre notre formation en ligne à Cours d'Hébreu le Club? Alors rendez-vous sur acoursdhebreu.fr et apprenez l'hébreu comme jamais en profitant d'un e-learning de A à Z, ou devrais-je dire de Aleph à Tav. Merci à Noé pour leur soutien et merci à notre partenaire Beivrit.